ברוכים הבאים ל-OneFun פרק 3. מקווה שעכשיו שומעים אותי הרבה יותר טוב. מקווה שעכשיו שאתם שומעים אותי יותר טוב. אם אתם שומעים תכתבו, אני כנראה אחרי הסרטונים אתם שומעים אותי יותר טוב, כי ראיתי שבהתחלה לא שמעו אותי הכי טוב, גם בפרק 2. אבל סבבה. אתם יודעים, אני מצלמת את פרק 3, בדיוק שעכשיו יש שידור בכורה של פרק 2, בערך בסוף, משהו כזה. עשיתי את פרק 2 לפני איזה 3 שעות, ועכשיו העליתי, ועכשיו אתם תצטרכו לראות את פרק 3 מחר, שאצלי זה היום. לא משנה, יאללה, מתחילים. וכפי שאמרתי לכם, תכתבו לי מה עדיף לי לקנות, עכבר או כלב. או פיל! אותם אני לא אקנה כי זה קצת הרבה כסף, אולי בהמשך, אבל תכתבו לי עכבר, כלב או פיל, גם פיל זה חמוד. עכבר, כלב או פיל. יאללה. בואו נעשה עכשיו עוד משחק. לא עוד משחק, משחק ראשון. ואתם רוצים יחסית לשידור בכורה של פרק 2. וואו, רק התחלתי, עוד מהירות. הנה. אוקיי. לא, מה, למה? לא, עכשיו אף אחד לא יפגע ביותר. ושמתי את המגנט בדיוק בזמן הפרקים, אז זה לא עשה לאף אחד. כאילו, למישהו באמצע הברק, אז זה לא עושה ככה. מה, זה כולה עשה פה מהירות? לא משנה. מה אבל? עכשיו אני מקום שלישי. לא! רציתי לקפוץ בכחול, זה היה אפילו לא יכול להביא אותי למקום ראשון. ראיתם מה עשית? וואו, לא. מי בכלל היה שם לב לטלפורט הזה שישר מוביל לסוף? וואי, אם לא הייתי הולך לטלפורט הזה, הייתי יכול להיות אפילו מקום 4. וואי, לי יש מזל. וואו, באטל פאס החדש קצת כן. הנה עובדה שפרק 2 צולם היום. גם ככה זה היה היום. אני גם רוצה ליצור שבט, אבל אין לי מספיק יהלומים. אפילו 0 יהלומים. איך משיגים יהלומים? יכול לא לקנות בכסף, או לראות בבטל פאס. יש בבטל פאס. היי, הלו. הכלב. אני אעשה, אם אתם רוצים חשיפת פנים, אבל זה יהיה בשידור חי, ומסתבר שאי אפשר לעשות שידור חי מתחת 50 עוקבים. זה מה שמראים אצל חבר שלי, אצלי מראים משהו אחר, פשוט לא מראים לי מתי, אבל אני אבדוק את זה, אבל אני כן אעשה חשיפת פנים בשידור חי. וואי, שמתי בול חמקן שהברק לא יפגע בי, זה הביא אותי וואי, זה יכול להיות אותי מקום שונה, בגלל הברק לא, עכשיו מקום רביעי. וואי, כמה פצצות בו זמנית? לא, למה לא קפצתי שם? פצצתי אותם. מה? אז אתם אומרים לי שעכשיו אוקיי. מה? לא, הוא לא תפס לי זה במקום שני.
מזל, פשוט היה לו בול בזמן מהירות, אז הגענו בערך באותה זמן. אני רוצה להיות בשבט. אבל קריפר, אני אתור מתישהו שבט קריפר. אתם יודעים מה? אם לכם אומרים, אני אתן לאחד מכם ליצור שבט קריפר, וזה היה השבט שלנו. רק למי שרוצה. רגע, יש פה... יש פה... משהו? שלא יכול להביא לי... יהלומים? רגע, אנחנו בפרסומת יהלומים. מה שאני הכי שונא שצריך לדבר של המשחק הזה קליטה. יפה שהם עושים דברים בפרסומות. לא, לפחות במשחק הזה, אתה בוחר מתי יהיה לך פרסומות ולא סתם ככה. טוב, אם זה היה סתם ככה, זה לא יהיה משחק של העולם, זה היה נגד בוטים. אבל אני בדקתי וזה גם לא בוטים. יש לי מזל. אני בוחר מתי לי פרסומות. אוי, למה חפרתי לכם? הייתי יכול פשוט לעצור את הסרטון ושלא תראו את הפרסומת. טוב, יש לי 6 יהלומים, יאללה. אני צריך 10 יהלומים. וזה, ואולי אם אתם תתראו קריפר, אני אולי אחליט איזה מועדון יהיה של השבט. או שאני בסוף יתראו, בינתיים אל תצרו, אני אומר לכם אם אתם תצרו או לא, או אני. ביי. נעשו ברק, נכון? מישהו אחד מכם נעשו, לא. לא, למה? בערך לא כולם היה מהירות חצים, זה רמאות. עושה אותי במקום 4. אתה יכול למקום שני. פצץ מישהו? אוקיי. עוד בצד ימין למעלה. במין פגעתי וההפך. אתם עוד מעט אולי תראו. רואים בצד, מישהו פגע בכולם, חוץ מעצמו מנסים. מי שלא יודע, לפעמים יש דברים שזה לא פוגע בנו, בגלל שאם יש לך פלסטר, הנה כמו עכשיו יש עליי, אז שום דבר לא יכול לפגוע בנו, מגנט, ברק, הכל לא יכול לפגוע בנו. שאתה עם פלסטר, שזה רק אם פוגע בך משהו... מה? מקום שלישי, זה לא מקום אחרון. מה? אני אגיד פה עם סקין לא התחלתי, טוב, אני עדיין רוצה שתגידו לי. עכבר, כלב, פיל. יש פה עוד משהו אולי? נחמד של 20,000? לא. עכבר, כלב או פיל. מה זה צבעים? אני יכול לצבוע כאילו? הבנתי. וואי, זה חמוד. לא, טוב, לא משנה. אולי בהמשך אני אעשה כאלה. עכבר, כלב או פיל. אני אצטרך שאמרתי לכם איזה מיליון פעם עכבר, כלב או פיל. כמה עכשיו? הכלב שלי פה לידי, נכון? אני לא אומר את השם שלו. אני לא רוצה שבינתיים תדעו את השם של הכלב החמוד הזה. גם את שלי מקווה שאתם לא יודעים. וואלה, אתם יודעים את השם שלי. זה השם שלי במשחק הזה. טוב, לא נורא. לא אכפת שאתם יודעים את השם שלי. השם של הכלב שלי לא תדעו בחיים. אני לא מסתכלים על זה. וואו, מקום ראשון הוא כזה רחוק, איך הוא הגיע לשם? טוב, אני הגעתי אליו. לא עכשיו אחרת. שמתי את החמוקן קצת בזמן. קראתי רק בהמשך אחד ברק שלי. לא. וואו, זה היה מהלך מאוד מוזר, מה שעשיתי. לא, די. למה האבנים האלה מעצבנים? אוקיי.
העיף אותי מישהו אחורה מהמגע שלי. מקום ראשון! מי שלא יודע אם קופצים בסוף אז נופלים על הרצפה. כן. מה? וואי, מתי אני אקבל את הסופה? למרות שזה ממש יקר, זה 4,000, אני רוצה גם את זה. אז תקשיבו, בוא נעשה חישוב. אני קודם כל צריך 20,000 בשביל זה או זה. אני צריך 28,000 שקל. אני צריך רק עוד 18,000 שקל וזהו, יש לי עכשיו 10,000. טוב, בכללי אני עדיין לא יכול לקנות את הסופה הזאתי, כי אני עדיין לא הגעתי לכמות כוכבים. זה כמו גביעים בברול סטארס. מלא זמן שלא שחקתי בזה, כי זה היה משחק ילדות שלי רק, אז אני כבר תקוע על גביעים, כי אחרי זה החיות שלי לימדו אותי את המשחק בולסטארס ב-2019 נראה לי. למרות שהם לימדו אותי למחוק משתמשים, שזה אסור לעשות, עד שגיליתי שהם עבדו עליי שסתם ראיתי את המשתמשים שלי, אז עכשיו יש לי את המשחק מ-2023. הייתי ילד טיפש. קצת. למרות שאנשים טוב, לא הייתי טיפש מדי. אבל עדיין, הייתי קצת. למה שאני מחלק את המשתמשים שלי כל 5 שניות? גם עכשיו אני קולט שלא שמעתם אותי. וגם ההפך. מקווה שאתם עכשיו שומעים אותי טוב. אם לא נתחיל לשים אוזניות. וזהו. אז גם אם אני אדבר חלש אתם תשמעו אותי מצוין. אלא. אני הגעתי לסוף. הנה. רגע. כפול 2 הכוכבים. נכון, אני חושב מה עשיתי. זה לא קבל כפול 2 פה. זה כפול 2 לכמה זמן. שאחרי כל משחק אני אקבל כפול 2, אבל בקצת. אני לא זוכר כמה הם עלו. שבטים. רק אומר על התחלה אי אפשר ליצור שבט רק ב-2830 כוכבים. וואו, מספר אנומלי. נכון? זה כלב ישנוני. יש לי. ישן כל 5 שניות. וואי, למה? אני כבר לטלפורטים האלה, אני תמיד מפסיד. יאללה, תתחשמלו, עדיף. לא, למה הקוצקצים האלה חזרו שאני לא קום רביעיות שאני אהיה מקום שלנו. יש מול, כל הכבוד. תגדי. אני חיסון את המגנט, באמת. לא, תמיד שאני חיסון את הסופה שעושים לי. וגם המגנט. וואו, ממש צמודים. כולם פה. בול בזמן. לא נכון. לא, למה? בכל מקום שלישי, לפחות לא מקום אחרון. שני, הנה, אני מקום שני אפילו. רק תלך לקוף אותו. יש לי טיל, אני מקום שני. לא, נכון. מה שקרה עכשיו זה פרובה. די, לא, נו, למה? וואי, איזה הפסדי, כולם קפצו, גם אני אקפוץ. טוב, עוד קצת קידם אותי. אני רוצה להגיע ל2,000 שקל האלה. עדיין, אם הוא קונים לי את הבטל פאס והייתי מגיע לסוף, זה היה כל כך טוב. תקלו את זה. תקלו איזה קסם זה עושה. מה זה? ככה זה נראה לי. רגע, מה? יש את זה, תסכן זה גם בבת. אוקיי, סוף עולם נורמלי, זה משהו. ביי. פשוט פוצצתי את כולם חוץ ממי שהיה לא מגן.
רק אומר, מי שלא מבין למה אין לי מגן, כי ביטלתי העתק על מדיף חמקן. חמקן זה יותר דבר כמו מגן, רק שיותר גם בלתי נראה. זה מדיף חמקן פשוט. כנראה הם ברמה גרועה. החמקן נראה לי בכמות גביעים מסוימת, או במשהו אחר אולי. לא יודע, אבל מה שכאן זה לא היה להתחלה. כי יש גם... וואו, עשיתי לכולם. כי זה לא ממש על ההתחלה דברים, כי יש למשל כאלה כוחות התחלתיים, כמו המגן. המגן לא צריך לחכות גביעים, ושאני זוכר. יאללה, מקום ראשון. אני יכול לפתוח יופי. הנה, אולי זה פה. לא, פה זה רק הטופ. רגע, מה? העונה תסתיים בעוד יום, 14 שעות ו-5 דקות. כן, אבל לא העונה הזאת. העונה הזאת תסתיים עוד 26 יום ו-23 שעות. עוד. טוב. נראה לי שהעונה החדשה התחילה אתמול. כי לא שיחקתי אתמול. לכן כן, לא שיחקתי אתמול רנפן 3. נראה לי אני מצלם את זה בשידור הבכורה של פרק 2, אבל אני חושב שזה כבר נגמר. רואה את זה כבר נגמר. כי זה נגמר. התחלתי די בסוף. כי ראיתי את השידור בכורה באמצע, החלטתי שבא לי לעשות סרטון שישמעו אותי נורמלי, אז פשוט החלטתי לעשות את זה עכשיו. וגם מחר נראה לי. הייתי רוצה לעשות סרטון. נראה לי. אבל זה לא סותר מכם שאני לא אעשה את השידור בכורה בשעה 12. גם אם זה המחר הייתי עושה שידור בכורה בשעה 12. יש לכם מזל שפרק 2 עשיתי בשעה 11. למרות שזה ממש טוב. רציתי לעסק בולצו, יצא עונה חדשה ב-11, שכחתי מזה פשוט. כן, וגם שיחקתי, היה לכולם ברמזל. ולא עשיתי את הסרטון. לא נורא. אני חושב נעשה עוד סרטונים על וולצו. תמיד שעשיתי שום סרטון על מיינקראפט. אני אמרתי שאני אעשה להם סרטונים על מיינקראפט. בתיאור של הערוץ. אתם יודעים מה? אולי בעוד כמה ימים אני אעשה. אני משחק הרבה מיינקראפט, פשוט אני לא מצלם את זה. יש לי גם שרת עם חברים. אולי בעונה הבאה של השרת, כי כל פעם שאנחנו מסיימים את הדרכון אחרי כמה שבועות אנחנו מחליפים. בעונה החדשה אני אראה לכם את השרת. אתם יודעים מה? עוד שבוע בערך, אולי אני אעשה סרטונה לוויינבלוק. ואני גם אראה לכם איך עושים וויינבלוק בחינם. וויינבלוק בחינם. אבל זה רק במחשב. אני משחק הרבה באקסבוקס, אבל בוויינבלוק אני ברירה לשחק במחשב. במחשב אני לא טוב. רק ברובלוק. באקסבוקס. שהוא גם עכשיו, ממש לפני איזה שעה, אני שחקתי מיינקראפט. אני משחק הרבה מיינקראפט מאשר רנפן, ברול סטארס, רובלוקס והכל. פשוט אין לי צילום מסך באקסבוקס, ואולי בהמשך אני אעשה, ובמיינקראפט במחשב אני צריך להתקין. פשוט אני בינתיים דרך לעשות סרטונים על מיינקראפט, אבל אני אעשה את זה, כי בינתיים כל הסרטונים שעשיתי זה רק דרך הטלפון. אולי אני אעשה בוחסות מהמחשב. יש בוחסות מהמחשב, פעם היה לי. אני צריך לראות. טוב, זה הכל היום.